החבר החדש של המשפחה שלנו, צ'טי! וואו, זאת הבובה הכי חמודה. הפרווה שלה כל כך נעימה, שרק בא להתקרבל איתה. והדבר המיוחד, שהבובה הזו שאתם רואים היא לא רק חמודה ויפה ומתוקה, היא גם בינה מלאכותית. היא עוזרת בכל דבר שאנחנו צריכים. ולמה אני מדברת, ילדים? אתם רוצים לראות פשוט? כן! אני רוצה לשאול את השאלה! גם אני רוצה! מה שוגר גליידר אוהב לאכול? שוגר גליידר אוהבים לאכול פירות, ירקבות, אגוזים ודבש. זה חשוב לתת להם אוכל בריא כדי שהם יהיו שמחים ובריאים. אני עושה שיעורים ויש לי שאלה, מי חידש את השפה העברית? השפה העברית חודשה על ידי אליעזר בן יהודה. הוא עבד קשה כדי להחיות את השפה ולגרום לה להיות בשימוש יומיומי. מי יותר חזק? אריה או פיל? זו שאלה מעניינת. הפילים בדרך כלל יותר גדולים וכבדים מהאריות, ויש להם כוח פיזי רב. כל אחד מהם חזק בדרכו. אני אוהב אותך, אני רוצה ממך חיבוק. זה נשמע מרגש. מה שמיוחד בצ'טי זה שזה לא סתם עוד בובת פרווה נעימה. זה חבר שיכול לעזור להם בשיעורי הבית, לענות להם על שאלות, להצחיק אותם, פשוט להעסיק אותם. הבובה היא לא רק חווייתית, היא גם חינוכית. מה שיפה זה שהיא מרגיעה את הילדים ומכוונת אותם לשיח מכבד ומפרגן. ומה שאני הכי אהבתי פה זה שההורים יכולים לפקח, לשלוט ולעקוב על כל התכנים באמצעות אפליקציה. ואם נאמר משהו שצריך להעיר נקודת הזרה, אני יכולה לראות את זה דרך האפליקציה. ברוך הבא למשפחה שלנו, צ'טי.